בוקר טוב יהודי. הבוקר של היהודי והבוקר של זה שאינו יהודי הוא לא אותו בוקר. לנו יש בוקר שונה. כשהקיצור שולחן ערוך, רבי שלמה גנצפריד, פותח את הספר שלו, הוא פותח במילים הבאות: שיוויתי השם לנגדי תמיד. אנחנו מכירים את המשפט הזה מהעמוד של החזן בבית הכנסת. ברוב הבתי כנסת זה מה שכתוב על העמוד של החזן, שיוויתי השם לנגדי תמיד. וממשיך הקיצור שולחן ערוך להסביר את הפסוק: הוא כלל גדול בתורה במעלות הצדיקים ההולכים לפני האלוקים. כי אין ישיבת האדם ותנועתו ועסקיו והוא לבד בבית כמו שהוא מתנהג שהוא לפני מלך כשהוא בפגישה. והוא צוחק עם החבר'ה בבית בצורה מסוימת, אבל לא כשהוא נמצא בפריים שכל המצלמות עליו, הוא מתנהג שונה. לכן אם אדם ישים אל ליבו שהמלך הגדול, הקדוש ברוך הוא, שמלוא כל הארץ כבודו, עומד עליו ורואה במעשיו, מיד יגיע אליו הכנעה ויראה, ואז הבן אדם ידע להתנהג בצורה שונה. הקיצור שולחן ערוך בא ואומר, חבר'ה, בכל שנייה ושנייה אנחנו צריכים לזכור, שיוויתי מלשון להחזיק, שיוויתי השם לנגדי תמיד. לדעת שאני בן של מלך, שאני חי כמו באיזושהי תוכנית במדיה, שהמצלמות כל הזמן עליי, מסתכלים עליי כל רגע מכל הכיוונים. כל אדם יכול לפתוח בית שלו את המצלמה ולראות איך אני מתנהג פה עכשיו. ואז הבן אדם מתנהג שונה, כי מסתכלים עליי, מצלמים אותי. אני לא יכול להגיד מה שאני רוצה, אני לא יכול לדבר איך שאני רוצה, ואני גם לא יכול ללכת או להתלבש כמו שאני רוצה, כי הקדוש ברוך הוא מסתכל עליי 24/7, המצלמות פתוחות ללא הפסקה, כל הזמן תיעוד, אני מתועד כל הזמן. וכתוב בספר ירמיהו, אם יסתתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום אדוני, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא. זה הכלל הראשון שאדם צריך לזכור. כשאדם קם בבוקר, דבר ראשון הוא נזכר שיש בורא לעולם, והדבר הראשון שהוא עושה זה לומר תודה לקדוש ברוך הוא, קיבלתי נשמה, מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. הוא יכול להגיד את זה אפילו אם הידיים עדיין לא נקיות. אנחנו נלמד בהמשך שהיהודי שומר כל הזמן על הידיים שלו נקיות הלכתית, כלומר טהורות. לכן נוטלים ידיים בבוקר, תכף, אבל מודה אני, אין בזה שם השם, זה לא פסוק, וצריכים לשים את הפסיק במקום הנכון. שהחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. האמונה בבורא עולם היא רבה, היא גדולה. לא להגיד שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה, בחמלה, רבה אמונתך. אישה אומרת, מודה אני לפניך. הליצנים היו אומרים שאישה, מה שמעניין אותה על הבוקר, מנה הראשונה זה מודה. מה הולך? מודה אני לפניך. ושאדם קם בבוקר, הוא אומר מודה אני, כשהוא עדיין במיטה, אסור לזנק מהמיטה, צריך לקום מיד, להתעורר, לפתוח עיניים, לומר מודה אני, ואז לקום, מי שקם מיד זה מסוכן למערכת הדם. על פי המחקרים, אדם צריך לחכות 12 שניות לפני שהוא קם מהמיטה, בדיוק 12 המילים של מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. ממשיך הקיצור שולחן ערוך ואומר, יהודה בן תימה אומר משנה, מסכת אבות, הווה עז כנמר, קל כנשר, רץ כצבי וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים. אז כנמר לא להתבייש מאנשים שלועגים עליך לעבודת הבורא. קל כנשר,
לעצום את העיניים מהר אם רואים משהו שהוא יכול להוביל לעבירה, כי העין רואה והלב חומד, מחשבות מתחילות לרוץ, לסגור את העיניים מול דברים לא טובים לנו. רץ כצבי לבית כנסת, למצוות, וגיבור כארי, להחזיק חזק נגד הלב. עבודה שבלב זו התפילה. אדם צריך לקום בבוקר בזריזות, לפני שיבוא יצר הרע ויגיד לו, בואנה אחי, אתה יודע איזה עייף אתה? אתה יודע שהלכת לישון אתמול מאוחר? איך תלך גם היום לבית הכנסת? איך תספיק לקרוא קריאת שמע בזמן? הוא צריך לדעת שהיצר הרע כל פעם ימצא תירוצים אחרים. פעם הוא יגיד לו עכשיו מוקדם, וגם הוא ילך לישון ב7 בערב, אז יגיד לו אחי תראה איזה חורף היום, תראה איזה חום, אתה תלך לבית כנסת תגיע מים. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. נכון, פעם יהיה לי חם, פעם יהיה לי קר, אבל אם היום היה לי אירוע, אם היום היה לי עבודה, אני גם הייתי עושה את זה? גם הייתי ממשיך לישון? לא. אם היה עכשיו שריפה ואני הכבאי הראשי, אם יש אירוע הצלה ואני חובש, אני גם אשאר במיטה? מה פתאום? אם יש לי תפקיד אני מבצע אותו. אני קם בבוקר, הולך להתפלל. הקיצון שלך לערוך מבטיח שמי שמרגיל את עצמו בדרך הזה 4 או 5 פעמים, לא יהיה לו קשה אחר כך כל כך. והבא להתאר, מסייעים לו. אם הוא קם מוקדם מדי, יש כאלה שמשכימים קום, הוא יכול להגיד תיקון חצות, אחר כך יעסוק בתורה, וילמד קצת משניות, אבל בדרך כלל רוב האנשים הם קמים אחרי עלות השחר, ומיד כשקמים הולכים להתפלל. לפני שהולכים להתפלל, כשקמים מהמיטה, הידיים שלנו הן לא טהורות. מה זה אומר יד טהורה? לפני שאדם אומר פסוקים מהתנ"ך, לומד הלכות, אפילו מקיים מצוות, הוא צריך לוודא שהידיים שלו טהורות. כלומר, לא נגעתי איתם במקומות המכוסים בגוף. כל החלק הזה, מהמרפק ומעלה, או איברים המכוסים, רגליים ונעליים, זה חלק שאני לא נוגע בהם. אני לא נוגע בהם, כי אם אני אגע מעל המרפק ומעלה, ואני ארצה אחר כך להמשיך ללמוד תורה, אני צריך ליטול ידיים. לפני תפילה, המנהג שנוטלים ידיים, כי אני לא יודע במה נגעתי במהלך היום. התלמידי חכמים, אלה שיושבים ולומדים תורה כל היום, משתדלים ללכת עם חולצה, גם בקיץ, שהיא עוברת את המרפק. כי כשהחולצה נמצאת מעל המרפק, אז מטבע הדברים, אני נוגע במקומות המכוסים, ואז אני חייב בנטילת ידיים, לפני שאני רוצה לקרוא פסוקים ולומר תהילים. יש דרך שעושים אותה במהלך היום. כל פעם לפני שאני לומד תורה, אם יש לי סיכוי שנגעתי מתחת לחולצה, ביד למעלה, אני פשוט מנקה את הידיים שלי בבגדים. הידיים שלי נקיות, אני לא רואה כלום, אבל אני נגעתי פה, או אפילו חיככתי בראש, בשערות, ואז אני מנקה את הידיים בחולצה. עכשיו אני יכול להמשיך ללמוד תורה. זה עוזר ללימוד תורה. אם אני ארצה להתפלל, אני אטול את הידיים שלי עוד פעם. בבוקר זה אחרי לילה. בלילה הבן אדם יושן, הוא מגרד בגופו, מגרד שמה, מחכך את עצמו, הוא לא יודע איפה הוא נגע. הידיים שלו טמאות, הן לא טהורות. חוץ מזה גם יש רוח רעה מיוחדת שנמצאת על הבן אדם בלילה בזמן שהוא ישן, בדיוק כמו שיש בבית קברות. בעצם בלילה הגוף של הבן אדם נהיה גופה, הוא פגר. יש נשמה, אבל הנשמה עולה לשמיים. לכן כשאדם קם בבוקר, דבר הראשון שעושים אחרי מודה אני, נוטלים ידיים. המהדרים, הכי טוב, מניחים ליד המיטה. ספל עם קערה, הוא לא הולך מהמיטה, לא מניח רגליים על הקרקע, לפני שהוא נוטל ידיים. מומלץ יותר להשתמש בבקבוק עם פקק, כדי שבלילה לא יעיף את
מים או את הספל בלי לשים לב ואשתו תתרגז, אבל אם הוא לא יכול, האישה לא מסכימה, אין לו דרך עדיין לקיים את זה, יכול לנטול ידיים בברז הקרוב למיטה, עדיף שזה יהיה כמובן באותו חדר, והוא נוטל ידיים כמו לסעודה, לוקחים את הספל, אפשר גם בלי ספל, אבל טוב ועדיף להשתמש בספל, ממלא את הספל עד למעלה, שופך על יד ימין, אחד, יש פה שתי דעות, אני עושה כמו הגאון מווילנה, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, שופך. חשבתי שזה רק לפני האוכל. זה גם בבוקר, בוקר זה מאוד חשוב. לא, אני נוטל, אבל לחילופין אני עושה. יפה. רוב העולם, ככה מנהג המכריע, נוטל לסירוגין. 1, 2, 3, בעיקרון מספיק 3, אבל ליד נשאר מים לא טהורים, אז שופכים גם את סיבוב הרביעי, זה של הבוקר. שנוטלים לסעודה, מספיק לטול פעמיים. 1, 2, 1, 2. שנוטלים אחרי שירותים, בעיקרון מספיק פעם אחת, בגלל שנוגעים בבגדים ודאי מספיק פעם אחת, ויש נוהגים לטול 3 פעמים. נגיד רק עוד הלכה אחת, אם כבר דיברנו על נושא... רגע, אז מה לעשות בבוקר? ככה או לסירוגין? רוב עם ישראל עושה ככה. אבל הגאון מווילנה אמרת עושה ככה? כן, 4 פעמים על אותו צד. אנחנו מצאצאי הגאון מווילנה, אנחנו בדרך כלל עושים הרבה דברים כמו הגאון. מעניין. ועוד משהו אחד קטן, אם כבר דיברנו על נטילת ידיים. אדם שמתגלח, מסתפר, קוצץ ציפורניים, יוצא מבית קברות, צריך או מוציא קינים מהראש, צריך ליטול ידיים. זה הלכה שלא תמיד יודעים, או אם אדם הוציא דם, הלך לעשות תרומת דם, הקיז דם, ככה קוראים לזה בשפת הגמרא, הוא צריך ליטול את הידיים שלו 3 פעמים, כי זה אותו רעיון, רוח רעה ששורה על הידיים שלו. אחרי זה, אנחנו בעזרת השם בפרק הבא נתקדם מה עושים אחרי. על פעולה ראשונה, קמתי בבוקר, אמרתי מודה אני, נטלתי ידיים 4 פעמים על כל יד, ואז אפשר להתקדם. הנטילת ידיים מברכים עם שם השם, נכון? נכון. מברכים מיד אחרי נטילת הידיים? נטילת ידיים זה אחת המצוות הבודדות שאני תמיד אברך אחרי המצווה ולא לפני, כי לפני הידיים שלי לא ראויות ואני לא יכול לברך. בבוקר... אבל אתה כאילו, אבל לבישת הציצית היא אחרי. ואז? כאילו אתה, מה אתה לא, יכול להיות שאתה לא לבוש בכלל בשלב הזה. כשאתה קם בבוקר, כן. אם אתה לבוש אפילו רק מכנסיים קצרות, כן. זה בסדר, בשביל ליטול ידיים. לברך בלי כיפה אתה לא יכול. אבל אתה קם בבוקר ישר, כאילו, אז מה, אתה קמת ישר שם כיפה? אני יושן עם כיפה. מה אתה ישן עם כיפה? זה נופל. אני יושן עם כיפה, התרגלתי וזה לא נופל. אוקיי. לא נופל. לפעמים זה נופל, ואז אין לי ברירה. וכשאני הלכתי לישון, הכיפה הייתה עליי. מה אתה אומר? אתה הולך לישון עם כיפה? הכיפה קצת יותר גדולה ממה שאתה מכיר, ואז זה לא נופל. יש אנשים שהולכים עם כיפת לילה גדולה כזאת, כמו של כיפה בוכרית. כן. ואז זה לא נופל בכלל. איזה הגזמה. טוב, אוקיי. אבל, זה לא חובה. זה עניין של... אז אפשר לברך בלי כיפה על הנטילת ידיים? מה זה? אז אפשר לברך לא, בלי כיפה רגע. על הראש? ויש עוד אופציה, שים את הכיפה על ידך. ועכשיו אתה קם, שים אותה על הראש, כי לא הולכים בבית, אפילו גם בבית, אנחנו לא רוצים ללכת 400, שזה 2 מטרים, כן. בלי כיסוי על הראש. כן. אז אני קם בבוקר, אומר מודה אני, שם כיפה על הראש, כי הכיפה על ידי, מונחת על השידה או על המדף על ידי, הולך ונוטל ידיים ולא מברך. בדרך כלל את הברכה של נטילת ידיים, כן. רוב האנשים
עושים בבית הכנסת זהו, זה מה שאני אומר. לפני התפילה. זה מה שאני אומר. שומרים אותה לאז. כן, בדיוק. שזה בסדר. אוקיי, כן. אני אשחרר אותך. רק בבוקר, בשער היום, כן מברכים, אבל רק על אוכל. לא מברכים על נטילת ידיים כשעוטלים ידיים בגלל שנגעתי במקומות המכוסים בגוף. לא מברכים על נטילת ידיים כשיוצאים מהבית קברות. לא מברכים על נטילת ידיים אחרי תרומה דם. לא מברכים על נטילת ידיים אחרי תספורת. רק לפני אוכל, וגם יותר מזה, מי שישן ביום לא מברך על נטילת ידיים. נוטל בלי ברכה. ושאלה אחרונה, הכיור של הנטילה חייב להיות מחוץ לשירותים. מה זה? הכיור של הנטילה צריך להיות מחוץ לשירותים. כדאי. אם אין לו כדאי. משהו אחר זה כבר יעשה שאלת חכם. אוקיי, הבנתי. אם יש שם אמבטיה זה גם יותר קל. לא, אבל אם יש לך אמבטיה ושירותים באותו חדר. אז בעיקרון אפשר. אפשר. אם הוא נכנס רק בשביל הנטילת ידיים אז כן. אז אפשר. אז בבוקר כן, אם אני לוקח את הילד שלי לאמבטיה ואנחנו נוטלים שם ומברכים, אז זה בסדר. לא, לברך באמבטיה אסור. אז רק ליטול ומברכים בחוץ. וגם לנגב את הידיים עדיף לנגב בחוץ. טוב. בסדר. להתראות. ביי. תודה.